ערב טוב, ירושלים. קודם כל אני ירושלמית, ירושלמית גאה. נולדתי בחיפה, אבל עברתי לירושלים כשהייתי בת חצי שנה, אז לא נחשב לי החיפאיות. אוהבת את ירושלים ואפילו מגדלת את ילדיי, לא בתוך העיר, אבל חזרנו לגור, אנחנו גרים במושב בערי ירושלים כבר 4 שנים. בת שלי לומדת באומנויות, מסתובבת בתלביה, איפה שאני הסתובבתי, אוספת חתיכות, רסיסים מהלב שלי, שחיכו לה כל השנים. והקטנצ'יק לומד בעין כרם, וכשחוגגים יום הולדת אז הולכים לפונדק עין כרם, וזה בעצם לחזור הביתה בשבילי. אני מתה על ירושלים, אני ירושלמית גאה, תמיד הייתי, למרות שהיו שנים שאנשים היו פוגשים אותי ואומרים לי, את ירושלמית? הכי תל אביבית, יש לך תדמית תל אביבית. אז לא, אני ירושלמית גאה. אנחנו חיים בתקופה שלא פשוט להיות בה פטריוט, אז בירושלמיות שלי אני נהנית לנפנף. אני אחרי יום מטורף לגמרי בתל אביב עם הבת שלי שכבר סיפרתי לכם עליה, קוראים לה ליה, היא בת 14, וביליתי את היום בלרוץ אחריה, עשינו יום שופינג בתל אביב, יש קונספט כזה, בו אני מזיעה, מחזיקה שקיות ורצה אחריה, מדדה אחריה, עובדת אצלה כל היום. הכישלון שלי להיום זה שלא קניתי לעצמי שום דבר. רק שילמתי עליה ונהגתי אותה, אבל היה כיף, היה סבל מענג. אני רוצה לספר לכם על... יש לי המון כישלונות שאני יכולה לשתף, חוץ מהעובדה שבין גיל 20 ל-30 התחתנתי, התגרשתי והתחתנתי והתגרשתי, שזה סוג של כישלונות, אני חושבת, אם אתה עושה את זה שוב ושוב, נכון? סוג של... אבל לא נדבר על זה. אני נשואה לאבא של הילדים שלי, שזה מאוד יפה מצידי. אנחנו יחד כבר 17 שנה, וכל יום הוא סוג של נס אצלנו, ילדי הספק, הילדים של ההורים הגרושים. אז לא נדבר על זה, אבל זה גם אישו, זה ערב אחר. אני רוצה לספר לכם על הכישלון הראשון שלי בקריירה, אם אפשר לקרוא למוזיקה קריירה, שזאת מילה קצת קרה לאנשים שעושים מוזיקה. אבל כן, בדרך, בקריירה. השנה היא שנת 2006, ואני אחרי הצלחה מאוד מאוד גדולה, בעצם תמיד ידעתי שאני רוצה להיות זמרת, וזה היה לי ברור, וזה הצליח לי מההתחלה. התקבלתי ללהקת הנחל באופן מאוד מפתיע, כי באתי מלהקת פאנק ירושלמית, וכולם היו שם כאלה צופי תל אביב, שרק חלמו כל החיים שלהם לשיר שרית הספרית, ואני באתי לאודישנים ושרתי, ילד אסור, ילד מותר, כעסתי כל כך, ובכל זאת התקבלתי. ואחר כך דן תורן ויובל מסנר פנו אליי, איך שהשתחררתי, שבוע אחרי שהשתחררתי, הייתה לנו הופעת בכורה ברוקסן המיתולוגי, למי שזוכר, ואז עניין של זמן, ואז האלבום הראשון, ואז האלבום השני, זאת אומרת, לא הייתה הצלחה מטאורית במובן של... השלכה כלכלית, אבל התפרסמתי בגיל מאוד צעיר ורציתי להיות זמרת והצלחתי להיות זמרת והגשמתי את החלום שלי בגיל מאוד צעיר. באלבום השלישי שלי עד הקצה באמת הגעתי פעם ראשונה להצלחה שבאה לידי ביטוי גם בכסף, זה היה ממש נחמד. פתאום עשיתי כסף ממוזיקה והחלום קיבל ביטוי מעשי והמון הופעות והמון אנשים ואלבום שנמכר כמעט ב-100,000 עותקים, היום אין דברים כאלה יותר, אבל גם אז זה היה וואחד עניין. ואחר כך הוצאתי עוד אחד שנקרא תוך כדי תנועה וילדתי את ביתי הבכורה שכבר מוכרת לכם מאוד הערב, ואז הגיע אלבום שאין לכם מושג עליו כי הוא כל כך נכשל שאף אחד לא יודע שהוא יצא אי פעם. השנה היא שנת 2005, אני מוציאה אלבום שנקרא יום יום, אלבום שכתבתי את כל השירים שלו, מילים, מנגינות, השקעתי את נשמתי כמו שאני עושה בכל אלבום, הפיק אותו לואי להב, ואחרי שהייתי זמר בדקות, אחרי שהייתי זמרת השנה ברשת ג' וזמרת השנה בגלי צה"ל ופרס תמוז, ובאמת כאילו בממדים גדולים, אני חושבת שככל שאתה מצליח יותר כשבאה הנפילה, אז הנפילה היא כמובן מכאיבה יותר ויש יותר מהגובה יש יותר לאן לרדת, והאלבום הזה פשוט לא קרה. אבל הוא לא קרה ברמה כזאת שאני מבקשת מכם היום בלילה להיכנס ליוטיוב
ולחפש שיר שנקרא יום יום בשביל הכיף שלי, שאני יודע שהאנשים שבילו איתי את הערב שמעו את השיר הזה, שיר יפה. לא קרה שום דבר, התעלמות מוחלטת. לא משמיעים ברדיו, לא ברשת ג', לא בגלגלץ, לא ב-88, כלום, אף שיר. ובדרך כלל ככה מוציאים סינגל ראשון, ואז מוציאים את הסינגל השני, ואז מוציאים סינגל שלישי ומוציאים את האלבום. שום דבר, כלום. אוויר. עכשיו, אני חושבת שגם בגלל שזה קרה כבר אחרי משהו כמו 10 שנות פעילות, אז הייתי גם בסוג של שוק. כאילו, מה זאת אומרת אתם לא משמיעים אותי? הלו? כזה, כאילו. וזה היה קשה, זה היה קשה. הייתה לי אז ילדה, חברה שלכם, ליה, הייתה בת 3. זוגיות במשבר, משבר 7 השנים הקלאסי בספרות. אתם יודעים על מה אני מדברת, אין לי ספק. משבר הילד הראשון, לא משנה איך קוראים לזה. ופתאום אלבום שלא קורה, והתמודדות באמת עם כישלון, במובן העמוק. ואוטומטית יש לזה השלכות של כסף. אני התחתנתי עם התאורן שלי, לא התחתנתי עם הייטקיסט ולא עם עורך דין, התחתנתי עם התאורן. ואוטומטית פתאום בבת אחת גם אין כסף. ואי אפשר לעשות הופעות כמו שצריך, כי כשאלבום נכשל, היום זה קצת אחרת, כי כבר יש לי את מה שבניתי, תודה לאל, וזה כבר לא תמיד משפיע באופן מיידי, אבל כשאלבום נכשל, אז כשאלבום ההוא נכשל, אז אי אפשר היה להחזיק, אי אפשר היה להרים הפקה. זאת אומרת, ללכת להופיע כמו שצריך, צריך לשלם להמון אנשים. צריך לשלם לגיטריסט ולמתופף ולבסיס ולקלידן ולתאורן ולסאונדמן ולנהג של הוון ולמנהלת הצגה ולבקליינר. זה וואחד הפקה וזה עולה מלא כסף. ולא היה איך לעשות את זה. ולמה אני מספרת לכם את כל זה? ברור שלכל אחד יש את הכישלונות שלו, אבל אני רוצה באמת להגיד למה נדלקתי ובאתי לפה הערב. אמנם זו קלישאה, אבל היא כל כך נכונה. אני חושבת שבזכות הכישלון ההוא, באמת הפכתי להיות גם בן אדם יותר טוב, גם אומן יותר טוב, גם גיטריסטית יותר טובה, וגם למדתי משפט שאני מלמדת אותו בסדנאות כתיבה שלי עד היום. יש משפט שממש לא אני המצאתי, אבל שהמגבלה מעוררת ומעודדת יצירתיות. זאת אומרת, כשאין לך, אתה חייב, אבל חייב להבריק. נכון? זה כל כך נכון, העניין הזה, ופתאום, פעם ראשונה בעצם שהבנתי את זה. ולקחתי את הגיטרה, ולקחתי את בעלי התאורן, ונכנסנו לאוטו, והתחלנו לנסוע בעצמנו. תבינו, זה היה ההבדל מהזוהר, עד כמה שיש זוהר במדינה הזאת, כן? כוכבות פה זה לא בדיוק אתה פוגש את האנשים שהיו בהופעה שלך במכולת בבוקר, אבל עדיין זה היה, וואו, הגיטרה, הבן זוג, בן הזוג, האוטו, והתחלנו לנסוע, להופיע, כי לחדול זאת לא באמת אופציה בשבילי, אין מצב. אני גם הנכדה של ג'ניה, ואני גם ירושלמית, ואין מצב. אמא שלי לימדה אותי שמכישלון נופלים, אז קמים ומתחזקים. ובאמת המצאתי הופעה שלי, לבד עם הגיטרה, שעד היום אני רצה איתה, במקביל להופעות עם הדאווינים והתאורה והגיטריסט המיוסר והמתופף החתיך. אני כל כך אוהבת את ההופעה הזאת שהומצאה אז מתוך המגבלה. ופשוט נאלצתי להיות הרבה יותר טובה. התחלתי להתאמן על הגיטרה, ולא רק ללוות את עצמי ככה כשאני עם כל ההרכב והגיטרה שלי נבלעת בין כולם. והרמתי מופע של 1.5 שעות, שאני לבד עם הגיטרה מגיעה למקומות קטנים, 50 איש, 60 איש, תבינו, זה אחרי אלפים בכל מיני במות ענקיות, ולא מוותרת, ונהיית מפלצת. זאת אומרת, לא אכפת לי כלום. אני נהנית, אני לא סובלת, אני לא באיזה תסכול מתמשך של אין לי ואין לי, נהפוך הוא. אני כאילו ממציאה את עצמי מחדש והופכת להיות הרבה יותר טובה, הרבה יותר חזקה והרבה יותר בלתי מנוצחת ברמה כזאת שכל התפיסה של מה זה להיכשל השתנתה מבחינתי. זאת אומרת, אני יכולה היום לחוות אלבום מצליח ולא להגיע לשיאים של אז ברמה האישית. אז זה הסיפור שלי על מגה פאק-אפ
ובאמת סיפור קלישאתי במובן הזה שמכישלונות אנחנו צומחים ומתחזקים, אבל כשהזמינו אותי לערב הזה, אז ממש שמחתי לבוא ולדבר ולהגיד עד כמה אני חושבת שבן אדם שלא מרשה, בן אדם שמפחד להיכשל, אין סיכוי שהוא יצליח, ובן אדם מצליח, אין סיכוי שהוא לא נכשל. זה חלק מהעניין, וזה בסדר, וזהו, זה החיים. תודה, דנה. שאלות מהקהל? כן, שם בסוף. ראיתי אותך בעניין של זמן. היי. אבל אני לא באמת זוכרת אותך באותה אופי שלך, נגיד, לפני הרבה שנים, את הפני הפאקאפים וכולי, אבל אין לי ספק שאת אדם שעבר שינוי. לפחות אחד. לפחות אחד. זהו, אז רציתי לשאול, מה לפי דעתך השוני הכי גדול בך היום? לעומת התקופה ההיא. אני רק אחזור למי שלא שמע, מה לדעתך השוני הכי גדול היום לעומת התקופה ההיא? התקופה ההיא, להלן. שוב קלישאה, אבל ההורות, ההורות, האימהות, המשפחה, הזוגיות, זה, אני חושבת שזה התיקון אצלי, בשבילי. אמרתי קודם, ילדי הספק, ילדים להורים גרושים. אני חושבת ש... את השורש ואת הכוח ואת האחיזה בחיים אני מקבלת מהמקום הזה. ומאז שהפכתי להיות אימא, שזה כבר 14 שנה, אז משהו השתחרר לי בפנים, איזה פצע נרפא. היה לזה גם מחיר בכתיבה, זאת אומרת, בעשור הראשון שהילדים שלי היו קטנים, לא כתבתי, רק הלחנתי, היה לי מאוד קשה לדבר את עצמי בטקסטים, כי היה לי שמח בסך הכל, ולא חשבתי שזה ראוי לכתוב שירים על שניצלים ואיזה שהשמש זורחת והפצע נרפא, זה נראה לי בתור ירושלמית בועטת, פחות מעניין. אז היום אני יודעת שאפשר, יש מספיק צער בעולם, וכמורה לכתיבה אני מבינה היום שאפשר לכתוב לא רק מאחור של התחת של עצמך. פחות מה? פחות את מאזינה למוזיקה שלי או פחות אני במיינסטרים? אני רק בנוסטלגיה, לא חדשים. אז קודם כל, את מוזמנת. יש לי ממש מוזיקה טובה. באמת, אני טובה בזה. את מוזמנת להקשיב. יש היום אפל מיוזיק, ואת יכולה להשלים את כל מה שהחמצת. מאז עד הקצה הוצאתי... אני מסיימת עכשיו אלבום עשירי, סיימתי מיקסים. אלבום עשירי, קצת מלחיץ, כי אני בת 20, אז... ועשיתי הדסטארט, שזו הייתה חוויה מדליקה, וקיבלתי חיבוק אדיר מהקהל שלי. שבזכותו הצלחתי להיכנס להקלטות בלי לשעבד את זכויותיי לנצח לחברות התקליטים, ואת מוזמנת. מיינסטרים זאת מילה מאוד, אני חושבת, כללית, שבדרך כלל מתעסקת עם סוגי מוזיקה. אני חושבת שהלך הרוח של התקופה שאנחנו חיים בה זה מזרחי בעיקר, והיפ-הופ כזה של ילדים. זה המיינסטרים היום. זה המיינסטרים היום, זה מה שמצליח היום. אז מה אכפת לנו מהמיינסטרים? מיינסטרים זה סוג של כללה מבחינתי בעצם. אם הייתה יותר מעצינית, יותר חשובה, נראה שרוצה את הרצפה, כי הלכתי לתוכניות, אפשר לדבר על זה, אפשר לפתוח את זה, אבל הייתה לך לגמור את השאלה, לסיים את השאלה. אם היית רוצה להגיע ליותר קהלים, לילדים צעירים, אוקיי. אני חושבת שכל אומן רוצה להגיע ליותר אנשים, כי זה משהו שטבוע בנו. אנחנו הרי חיים את הסריטה שלנו. אם פרויד היה מנתח את זה, הוא היה מדבר הרבה על הצורך באהבה. אז כל אומן רוצה שכמה שיותר אנשים יקשיבו לו ושכולם ישמעו את המוזיקה שלו מהבוקר עד הלילה. השאלה היא מה הוא עושה בשביל זה, והאם הוא מוכר את נשמתו בשביל זה. אני יכולה להעיד על עצמי שתמיד, תמיד הייתי נאמנה. לטעם שלי ולמה שאני אוהבת לעשות, ואף פעם לא בגדתי בדבר הזה. אני לא עושה מוזיקה כדי להצליח, אני עושה מוזיקה כי אני חייבת לעשות מוזיקה, ולפעמים זה מצליח ולפעמים פחות. ויש לי, אני מרגישה ברת מזל
שאני מצליחה לחיות בזכות המוזיקה שלי ולהמשיך לעשות אותה ולהמשיך לגעת באנשים ולהיכנס לאנשים לתוך הלב בהופעות, שזה סוג של קסם שאפשר לדבר עליו בערב נפרד. אז זה עונה על השאלה? את הישרדות עשיתי כי שילמו לי כל כך הרבה שאי אפשר היה לסרב. באמת, העורך דין שלי אמר לי, זרקי סכום, כאילו ש... כי אמרתי, אין מצב, שנים מחזרים אחריי מריאליטי ואני סרבנית כזאת, היא יושבת, מחבקת את העקרונות שלי, זמרת בוטיק. ואז הוא אמר לי, זרקי סכום, את הרי לא רוצה, זרקי סכום שיפיל את זה. זה מה שקרה. אני לא יודעת מה איתכם, לי את נכנסת ללב, דנה, אז תודה רבה. היה לי כיף, תודה. בואו לך.